שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם ראינו משפט שמדבר על תכונות של הפולינום האופייני. שני סעיפים כבר הוכחנו, בשיעור הזה נוכיח את השניים הנותרים, שדנים במקדם החופשי ובמקדם של למדה בחזקת n-1. נזכר במשפט ונוכיח. אז הנה מאמר המשפט, יש לנו A מטריצה ריבועית מסדר n על n עם איברים בשדה F, בעלת פולינום אופייני, דטרמיננטה של למדה I מינוס A, נסמן את הפולינום האופייני AK למדה K ועוד A1 למדה ועוד A0. אז מה אמר המשפט? שני הסעיפים הראשונים שכבר הוכחנו אמרו שהפולינום הוא ממעלה בדיוק n ומתוקן. עכשיו, בהנחה שכל השורשים של הפולינום באמת שייכים לשדה F, נוכל לסמן אותם בתור למדה 1, למדה 2 עד למדה n, כי מעלת הפולינום היא n, ואז סעיף 3 אומר, סכום השורשים, כלומר סכום הערכים העצמיים, שווה להיקבע של A, ומצד שני לפי ויטה, יהיה שווה למינוס AN מינוס 1, מינוס המקדם של למדה בחזקת n מינוס 1. סעיף 4 אומר שמכפלת השורשים, כלומר מכפלת הערכים העצמיים, שווה מצד אחד לדטרמיננטה של A, ומצד שני לפי ויטה למינוס 1 בחזקת n כפול A0, המקדם החופשי. בשיעור הזה כאמור אנחנו נוכיח את סעיפים 3 ו-4, אבל מאחר וסעיפים 1 ו-2 כבר הוכחנו, אנחנו כבר יודעים שהם מתקיימים, ולכן נוכל לכתוב את הפולינום הזה, לכתוב בצורה למדה i מינוס a דטרמיננטה שווה למדה בחזקת n ועוד an מינוס 1 למדה n מינוס 1 ועוד a0. כלומר, כתבנו כאן 1 ואת המעלה כתבנו כ-n. עכשיו נוכיח את 3 ו-4. נתחיל מסעיף 3. אז יש לנו מטריצה ריבועית n על n, הפולינום האופייני כאמור נראה ככה, דטרמיננט של למדה i מינוס a זה למדה בחזקת n ועוד an מינוס 1 למדה n מינוס 1 ועוד i עד a0, ונוכיח באינדוקציה על סדר המטריצה, ותמיד בהנחה שכל השורשים, כל הלמדות באמת נמצאים ב-f. בסיס האינדוקציה, n שווה ל-1. A מטריצה מסדר 1 על 1, לכן A שווה למספר A, המטריצה עם המספר A, I, מטריצת היחידה, זה פשוט המטריצה עם המספר 1, ואז הפולינום האופייני של A הוא F למדה שווה לדטרמיננט של למדה I מינוס A שווה, בואו נציב הכל, למדה מינוס A, דטרמיננטה זה המספר בתוך הדטרמיננטה. למדה מינוס 1. סליחה, למדה מינוס A. מה קיבלנו? פולינום ממעלה 1, שמה מקיים? למדה 1 שווה ל-a, יש לי רק שורש 1, השורש יהיה a, אבל ה-a הוא גם טרייס a. המטריצה a היא פשוט המספר a, ולכן העקבה שלה זה המספר a. אז באמת קיבלנו שהשורש שווה לעקבה. ומה לגבי המקדם? הוא גם שווה למינוס an מינוס 1. מי זה במקרה שלנו? מינוס an מינוס 1. אם n שווה ל-1, אנחנו מקבלים שזה מינוס a0. אכן, a0 הוא מינוס a. מינוס a זה מינוס מינוס a. מינוס מינוס a ייתן לי את a. ולכן קיבלנו שאכן במקרה של מטריצה מסדר 1 על 1, הכל עובד. נכון, הכל פה מאוד פשוט. מרוב שזה פשוט, זה אפילו קצת מבלבל. בואו נעבור להנחת האינדוקציה. יש לי B, מטריצה מסדר M, כאשר ה-M שלי קטן או שווה מ-N מינוס 1. נסמן את הפולינום האופייני ב-F דלטה, שזה הדטרמיננט של דלטה I מינוס B. אנחנו מניחים גם פה שכל השורשים של הפולינום האופייני, נסמן אותם בדלטה J, כולם נמצאים בשדה F. אז מה אומרת הנחת האינדוקציה? הנחת האינדוקציה תגיד, סכום כל השורשים, כלומר סכום כל הערכים העצמיים של B, שווה לעקבה של B, ושווה גם למינוס בטא M מינוס 1. מי זה בטא M מינוס 1? זה בפולינום האופייני המקדם של למדה בחזקת M מינוס 1. את זה אנחנו יודעים מהנחת האינדוקציה. עכשיו נעבור להוכחת האינדוקציה. לוקחים מטריצה A מסדר M שווה ל-N עד n מינוס 1 יש לנו בהנחה, עכשיו לוקחים את m להיות n. מה צריך להוכיח? צריך להוכיח
את זה אנחנו כבר מכירים מלמעלה, סכום כל השורשים של הפולינום, שנמצאים כמובן בשדה, כלומר, סכום כל הערכים העצמיים, שווה ליקבע של a, ושווה גם למינוס an מינוס 1. טוב, אז הנה הפולינום האופייני של a, למדה פחות איבר באלכסון, ומינוס מחוץ לאלכסון. נחשב לפי ההגדרה. אנחנו יודעים שהראשון פה זה פלוס, לכן לא כתבנו, אז סימן לא כתוב, מספר מינור ועוד ועוד ועוד, סימן מספר מינור וכן הלאה. אבל זכרו מה ראינו בשיעור קודם. בשיעור קודם כבר ראינו שרק האיבר הראשון משפיעים על המקדם של למדה בחזקת n, טוב, את זה כבר הוכחנו, ולמדה בחזקת n מינוס 1. לכן כל המחוברים האחרים אנחנו לא צריכים. אם אנחנו מעוניינים רק במקדם של למדה בחזקת n מינוס 1, שבזה דן סעיף 3, אנחנו נתרכז רק במחובר הזה מכל שאר המחוברים, וננסה משם לדלות את המקדם של למדה בחזקת n מינוס 1. אם כך, זה הפולינום, זה הפיתוח, ואנחנו מתמקדים רק באיבר הזה. אז מה אנחנו יודעים? M11, אנחנו כבר ראינו את זה גם בהוכחה הקודמת, זה הדטרמיננטה של מה שמסומן פה באדום. זה הבינור מסדר n-1 של מה שכתוב כאן. וכבר ראינו שזה למעשה פולינום אופייני של איזושהי מטריצה B מסדר n-1. ולכן, זוכרים זה פולינום אופייני, אני אראה לכם את זה שוב, יש לי פה למדה פחות איבר באלכסון, בכל מקום, ומספרים מחוץ לאלכסון, ולכן זו בדיוק הצורה של פולינום אופייני של איזושהי מטריצה מסדר n-1. אז כאן אנחנו כבר יכולים להשתמש בסעיפים 1 ו-2 שכבר הוכחנו, ולכן לפי הסעיפים 1 ו-2, מה שיש לנו כאן, m11, הוא פולינום מתוקן ממעלה n-1, שזה בעצם סדר המטריצה B, ולכן מה צורתו? נכון, m11 זה הדטרמיננט של למדה i מינוס b, המטריצה b שתצא מפה, שזה שווה לפולינום מתוקן ממעלה n מינוס 1. למדה n מינוס 1 ועוד איזשהו בטא n מינוס 2, למדה n מינוס 2 וכן הלאה וכן הלאה, ועוד בטא 0. זו צורתו. מהנחת האינדוקציה, מה נובע? נובע שעבור המטריצה b, מהנחת האינדוקציה אנחנו יודעים, סכום כל השורשים או כל הערכים העצמיים של B, שזה שורשי הפולינום האופייני של B, כלומר דלתה 1 ועוד דלתה 2 ועוד דלתה n-1, הסכום הזה שווה מצד אחד לטרייס B, ליקבע של המטריצה, ומצד שני למינוס המקדם של למדה בחזקת מעלה אחת לפני המקדם המוביל, המעלה המובילה. אם אצלנו הפולינום הוא ממעלה n-1, מקדם אחד קודם זה בטא n-2, ולכן מינוס בטא n-2. שוב, סכום כל השורשים של הפולינום, שזה סכום הערכים העצמיים של B, יהיה שווה מצד אחד היקבע של המטריצה, מצד שני המקדם של המעלה אחת לפני האחרונה, מינוס בטא n-2. זו הנחת האינדוקציה. עכשיו, נחשב את המקדם של למדה בחזקת n-1 בפיתוח של למדה מינוס a11 כפול m11, כשזה m11 וזה מה שאנחנו יודעים עליו מהנחת האינדוקציה. בואו נמשיך. רושמת לנו פה את כל מה שאנחנו כבר יודעים ברגע זה. אז אנחנו יודעים ש-m11 זו צורתו, אנחנו יודעים שסכום כל השורשים של הפולינום האופייני של b, שזה בעצם הדטרמיננטה m11, זה טרייס b, וזה יהיה שווה למינוס בטא n-2. עכשיו, זוכרים מהי המטריצה? b, הראיתי לכם קודם, אז בואו נרשום עכשיו במפורש מי זה טרייס b. טרייס b זה a22 ועוד a33 ועוד ann. זוכרים, המטריצה b היא המטריצה שנמצאת בפינה הימנית למטה ב-a, ולכן העקבה שלה זה a22 ועוד a33 ועוד ann. עכשיו אנחנו מתרכזים במקדם של למדה בחזקת n-1, שהוא מופיע בפיתוח של החשבון הזה. אז בואו נכתוב את הכל. למדה פחות a11 כפול m11 שווה
בואו, גם נציב את M1 וגם כדי שיהיה לנו קל לעקוב, אנחנו נצטרך לכפול את הסוגריים גם בלמדה, נסמן את זה באדום, וגם במינוס A11 נסמן את זה בכחול. אז בואו נפתח סוגריים, הנה. למדה כפול מה שבסוגריים, שזה M11 כמובן, פחות A11 כפול מה שבסוגריים. עכשיו בואו נחשב, נכפול כל זה בלמדה ונכפול כל זה במינוס A11. הנה מה שמקבלים. כאן בכל מקום החזקה עולה ב-1, אז במקום למדה n מינוס 1 יש לי למדה n. בטא n מינוס 2, במקום לכפול את למדה n מינוס 2, יכפול את למדה n מינוס 1. בכל מקום המעלה של למדה עולה ב-1. שימו לב כאן, האחרון היה בטא 0, כפלנו בלמדה, קיבלנו בטא 0, למדה. מה קורה כאן? כאן המעלות של למדה נשארות אותו דבר. מה משתנה? המקדם. בכל מקום יתווסף מינוס A11. הנה, ללמדה n מינוס 1 כופלים במינוס A11. בואו נבדוק את הבא בתור, למדה n מינוס 2 שכופל בטא n מינוס 2, יתווסף גם כפול מינוס A11. וככה זה ממשיך, האחרון בטא 0, כופלים במינוס A11, מקבלים מינוס A11 בטא 0. זהו, סיימנו לפתוח סוגריים. עכשיו צריך לכנס איברים דומים כדי לקבל את המקדמים. אז שימו לב מיד שלמדה n מופיע רק כאן עם מקדם אחד, נו טוב, זה לא מפתיע כי אנחנו מחשבים פולינום אופייני והוא מתוקן ממעלה n, ובאמת זה מה שרואים פה. עכשיו בואו נתרכז במה שבאמת אנחנו רוצים. אנחנו רוצים את המקדם של למדה בחזקת n מינוס 1. הנה למדה בחזקת n מינוס 1 נמצא פה, והנה למדה בחזקת n מינוס 1 נמצא פה. ונכנס את כל שאר האיברים הדומים, והנה מה יוצא. אני אראה לכם את זה שאנחנו רוצים, ואני אראה לכם גם את החופשי בשביל שתראו שהכל יוצא מסודר. הנה, בטא n מינוס 2 נמצא פה, סימנתי את זה בירוק, כי זה מה שמעניין אותנו. אחר כך n יותר למדה n מינוס 1, ומגיעים לכחולים. איפה מופיע למדה n מינוס 1? כאן. לכן המקדם הוא מינוס A11. מינוס A11, למדה n מינוס 1. זהו, עכשיו יש כל מיני מחוברים שאותנו לא מעניינים. נכון, סעיף 4 דן במקדם החופשי, אבל את המקדם החופשי אנחנו נעשה אחרי זה. לכן כרגע אנחנו מתעלמים. בואו רק נראה שאכן זה מתאים. המקדם החופשי באדום אין לנו, כי בכל מקום מופיע למדה, לכן המקדם החופשי מופיע אך ורק מהאזור הכחול. ומהו? מינוס A11 בטא 0, מינוס A11 בטא 0. שאני אראה לכם גם את המקדם של למדה, רק בשביל שתהיו רגועים שאין פה טעויות, בואו נראה. הנה למדה, בטא 0, זהו, אין פה יותר למדה. בואו נחפש את הלמדה הכחול. הנה, הוא נמצא פה, מינוס A11, בטא 1. ולכן המקדם של למדה, בטא 0, מינוס A11, בטא 1. נפלא. אם כך, מה קיבלנו? קיבלנו שהמקדם של למדה n מינוס 1 הוא, כתוב לנו פה. מצד אחד an מינוס 1, ככה אנחנו קוראים לו, מצד שני אנחנו רואים שהוא בטא n מינוס 2 פחות a11. עכשיו בואו נציב, מה זה בטא n מינוס 2? הנה בטא n מינוס 2. כתוב לי פה למה זה שווה, אבל פה יש מינוס, לכן נעביר את המינוס לצד שני ונקבל שזה מינוס a22 מינוס ann, ואחרי זה יש לי גם מינוס a11. בואו נכתוב את הכל. מינוס מ-A22 עד ANN זה בעצם בטא N מינוס 2 שמגיע מפה, מהנחת האינדוקציה, ומינוס A11 יתווסף לנו חדש מכאן. אבל מה כתוב כאן? שימו את A11 ראשון ותראו מה יוצא לנו. מינוס A11 מינוס מינוס ANN שזה בעצם העקבה של A עם סימן מינוס, תוציאו את המינוס החוצה, מינוס טרייס A. קיבלנו. an מינוס 1 שווה למינוס טרייס a. עכשיו, הנה מה שהיה לנו, את כל זה כבר ראינו, זה הדבר החדש שקיבלנו, ש-an מינוס 1 שווה למינוס טרייס a. את החלק הזה בסעיף 3 הוכחנו. רגע, עכשיו צריך לקשר לערכים העצמיים, כלומר לשורשי הפולינום, אז בואו נעשה את זה.
אז אנחנו יודעים שלמדה 1 עד למדה m הם שורשי הפולינום, כלומר הערכים העצמיים של a. עכשיו, לפי נוסחאות ויטה, בואו נראה מה יצא. למדה 1 ועוד למדה 2 ועוד למדה n שווה. זוכרים את נוסחאות ויטה? מה אמרו לנו? סכום השורשים, כל השורשים של הפולינום שווה, מינוס an מינוס 1 חלקי an. אבל, מינוס an מינוס 1, יש לי פה מינוס, הנה, an מינוס 1, כתוב לי שזה מינוס טרייס a, הצבתי. ו-an, אנחנו כבר יודעים שזה 1. מה כתוב כאן? מינוס מינוס חלקי 1, קיבלנו בדיוק את טרייס a, כלומר סכום הערכים העצמיים, שזה בעצם סכום כל השורשים של הפולינום האופייני, שווה לטרייס a, לעקבה של המטריצה a. זהו, וכאמור, העקבה של a, תעבירו את המינוס לצד שני, יוצא מינוס an מינוס 1, כמו שכתוב בנוסח המשפט. וסיימנו להוכיח את סעיף 3. זה היה ארוך. אל דאגה, סעיף 4 הרבה יותר קצר. בואו נראה את ההוכחה לסעיף 4. הפעם לא צריך אינדוקציה, יש לנו פה קיצור דרך מעולה. שימו לב, מזכירה לכם מה אומר סעיף 4, המטריצה היא ריבועית n על n, הנה הפולינום האופייני, אנחנו כבר יודעים שהוא פולינום מתוקן ממעלה n, לכן כתוב פה 1 כפול למדה n ועוד עד a0. אנחנו רוצים להוכיח שבהנחה של למדה 1 עד למדה n ב-f, כל השורשים של הפולינום, או הערכים העצמיים של a נמצאים בשדה, אנחנו רוצים להוכיח שהמכפלה שלהם מצד אחד שווה לדטרמיננטה של a, ומצד שני שווה למינוס 1 בחזקת n כפול המקדם החופשי. איך נוכיח את זה? הפעם לא צריך אינדוקציה, יש לנו קיצור. שימו לב. בואו נסתכל על האיבר החופשי בשני האגפים. מצד אחד למדה n ועוד a0, האיבר החופשי שם, מצד שני האיבר החופשי שיוצא מחשבון הדטרמיננטה. כאן, מהו האיבר החופשי? אנחנו רואים בעין, הנה הוא מסומן לנו פה, a0. לכן באגף ימין, המקדם החופשי a0. רגע, אבל הוא גם שווה למקדם החופשי באגף שמאל. מהו המקדם החופשי באגף שמאל? אנחנו לא רואים אותו. זוכרים איך מקבלים מקדם חופשי בפולינום? תסתכלו פה, איך אפשר להישאר רק עם a0? נכון, אם נציב למדה שווה 0, נשאר בסוף רק עם המקדם החופשי. נו טוב, בואו נעשה את זה גם באגף שמאל. הנה, נציב 0 באגף שמאל, כדי לקבל את המקדם החופשי באגף שמאל. הנה אני מציבה למדה שווה 0 ואני אקבל. a0 שווה, מצד אחד יוצא פה a0, מצד שני בואו נראה מה יוצא כאן. 0 i מינוס a. רגע, דטרמיננט של 0i מינוס a שווה לדטרמיננט של מינוס a. נוציא מינוס החוצה, הוא יוצא בחזקת n, סדר המטריצה. קיבלנו מינוס 1 בחזקת n כפול דת a. אם כך, שימו לב, a0, המקדם החופשי, שווה למינוס 1 בחזקת n דת a. מינוס 1 בחזקת n a0, שווה לדת a, זה מה שאנחנו נרצה להוכיח. אז בואו נמשיך, כמעט אנחנו שם. עכשיו נשתמש בנוסחאות ויטה. מה אומרות נוסחאות ויטה על המכפלה של כל השורשים של הפולינום, במקרה שלנו של הערכים העצמיים? בואו נציב את הנוסחה, זוכרים אותה? זה מינוס 1 בחזקת n כפול המקדם החופשי a0 לחלק ל-an. בואו נציב מה קיבלנו אצלנו. מינוס 1 בחזקת n a0, בינתיים נשאיר את זה ככה, an שווה ל-1. עכשיו אנחנו מציבים את a0. הנה, a0 שווה מינוס 1 בגובה n דת a. תציבו את זה שם ונקבל. מינוס 1 בגובה n כפול מינוס 1 בגובה n דת a. רגע, קיבלנו פה מינוס 1 בחזקת שניהם, זה 1, ולכן יצא לנו דת a. שימו לב, מכפלת כל השורשים של הפולינום, או כל הערכים העצמיים של a, המכפלה הזו שווה לדת a. וכמובן שאם נעביר אגפים, את המינוס 1 בחזקת n נעביר לצד שני, נקבל גם שדת a שווה למינוס 1 בחזקת n כפול a0, שזה המכפלה של השורשים וזה גם הדטרמיננטה של a. וזה מסיים לנו גם את סעיף 4 במשפט. בואו נראה רגע דוגמה. הנה לנו מטריצה, כבר ראינו אותה כמה פעמים.
ראינו בשיעור הקודם שהפולינום האופייני הוא, הנה הדטרמיננטה, והנה כל החשבון אחרי שפתחנו סוגריים. עכשיו, שימו לב לתכונות. הערכים העצמיים הם למדה 1, למדה 2 שווה למינוס 2, כי מינוס 2 מופיע בריבוי אלגברי 2, ולמדה 3 ששווה ל-4. עכשיו שימו לב, למה שווה למדה 1 ועוד למדה 2 ועוד למדה 3, מינוס 2 ועוד מינוס 2 ועוד 4, שזה בעצם 0. וזה באמת היקבע של A. 1 מינוס 5 ועוד 4 זה באמת 0. רגע, זה גם שווה למינוס A2, שימו לב. למדה בריבוע לא מופיע כאן, לכן המקדם של למדה בריבוע הוא 0, וזה באמת מה שקיבלנו. היקבע היא מינוס A2. הלאה, מהי המכפלה? מינוס 2 כפול מינוס 2 כפול 4, זה 16. רגע, 16 זה באמת מינוס 1 בשלישית כפול A0. מינוס 1 בשלישית זה מינוס 1, A0 זה מינוס 16, יצא פלוס 16. לכן, מכפלת השורשים היא 16, וזה אמור להיות גם הדטרמיננטה של A. בואו נבדוק את זה. הנה, det A, תעשו את החשבון, כבר עשינו אותו כמה פעמים, ויצא לנו בדיוק 16. זהו חברים, סיימנו להפעם. עכשיו, שאנחנו מכירים את התכונות של הפולינום האופייני, בשיעור הבא נראה תרגילים שעוסקים במקדמים של הפולינום האופייני ובתכונות שלו. ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה.